תראה איזה יופי, איזה מפעל יש לנו. המפעל שלנו מגבש בין אנשים לבנים, אני אומר לו, בין אנשים לבני עור ולאנשים פחות לבנים. אני אומר לך, זה הכל בגלל שהוא רוסי. אלכס, בכל מקרה, הולכים לאכול מהמטעמים של העדות. עדה שלי תביא דג מלוח, סלט דג מלוח מאוד יפה, מאוד טעים. מה אני אמור להגיד? מה אלכס, תגיד הפתעות. אלכס הולך להביא לנו קינוחים. יש הבדל גדול בין זה שאני הולך להביא לאיך שאני הולך לפנק אותך. זה שמיים וארץ, אבל אני הולך להביא קינוחים. קינוחים משהו דלוקס, כן? רק תמנים. שלום רק. זה ביזה. מה אתה מבין? טבעיה. דג מרוקאי. אתה מרוקאי? מרוקאי מעולה. מה? כמו שאתם רואים, הולך להיות מעניין, הולך להיות כיף, הולך להיות טעים, תבואו